מגמות נגד ומגמות של 2025. מה יביא לכם הצלחה השנה? ומה לא יביא הצלחה בכלל? סימני המצב שהצטברו יהיו משבר כלכלי, פוליטי וחברתי, ולכן יש כל כך הרבה אכזבות וכל כך הרבה מתחים. ואיך נוכל להשתלב במגמות של שנת 2025? אני יכול לאכזב. לא יהיו מצילים. מאוד. חשוב לנו לאבד תקווה. והנה. סוף עצוב. עכשיו תשומת לב לשאלה. במה צריך להאמין? שלום לכם, יקירים שלי. היום נדבר על מגמות של 2025. שנה ובמגמות נגד, כולל. זאת אומרת, בעצם, נדבר על מה לעשות. מה כדאי ומה לא כדאי. מה יביא לכם הצלחה השנה. ומה לא יביא הצלחה בכלל. יתרה מכך, אם תמשיכו לעשות את זה, בסופו של דבר, אחרי 12 חודשים, תגיעו למצב של דיכאון עמוק. אכזבות, מעצמכם, מהחיים, ובכלל, בעצם, אתם יכולים לאבד לא רק את האמונה בעצמכם, אלא גם את ההזדמנויות הנוכחיות, שעדיין קיימות בחייכם. אנחנו נכנסנו לתקופת משבר עמוק מאוד. ובעיקר, זהו משבר אישי. שזה מאוד טוב יתמוך בתכנית החיצונית. זה יהיה משבר כלכלי, פוליטי וחברתי. כידוע, הכל מתחיל מאיתנו ומסתיים בנו. ואם תעשו, עכשיו יבחון עצמי בכנות. תסכימו עם הדברים האלה. עליהם אני אגיד לכם. ולפני שנעבור לניתוח הכנה הזה של המצב שלנו, כדי להבין איך המצב שלנו קובע את הפרספקטיבה שלנו ואיך נוכל להשתלב במגמות של שנת 2021. בשנת החמישית אני רוצה לבקש מכם לתמוך בסרטון הזה בלייק. להירשם לערוץ שלי. לחצו על הפעמון כדי לקבל התוארות על. כל הפרקים החדשים שאני הכנתי עבורכם. כי השנה נדבר הרבה ובצורה פורה. ואני אשתדל להעביר לכם את כל הניסיון, הידע, המידע שיש לי בהקשר של חיזוי, אירועים, כי יש לי את הכישרון לחזות דברים, וזה נותן לי את האפשרות להיות צעד אחד קדימה משאר האנשים, להבין בצורה ברורה מה הולך לקרות ומה לעשות עם זה. יתר על כן, תוכלו לפתח את הכישרון הזה בעצמכם, אם תעקבו אחרי ההמלצות, ולהשתמש באותן פרקטיקות שאני אשתמש בהם על בסיס יומיומי. יותר פרטים על הכלים שעוזרים לי לפתח את הרגישות, האינטואיציה נותנים לי את האפשרות לעבור את הרגעים הקשים בחיים שלי, הרבה יותר בהצלחה. תמצאו בערוץ הטלגרם שלי, הגיע הזמן להתעורר. אני אשאיר את הקישור בתיאור לסרטון. אז עכשיו, נעבור ישירות לגוף הפגישה של היום. אז נתחיל באבחון, ואז נעבור בצורה חלקה למגמות ולהמלצות. בבדיקה העצמית אני מבקש מכם להיות כנים ככל האפשר עם עצמכם. אני אציין את הסימנים של המצב שהצטברו. ואתם, תסמנו לעצמכם, כן או לא. אתם אפילו יכולים עכשיו לשים את הסרטון הזה על הפסקה, לקחת את דף ולרשום. מצב, ולשים מינוס או פלוס. אז מתחילים. איבדתם את הטעם לחיים. בכל יום.
דומה לאחר, כמו תאום, בלי קשר למה שאתם עושים. יש תחושה כאילו החיים הפכו לאפורים ומונוטוניים. היא מתערבבת עם אירועים שאתם חווים. כשאתם הולכים לבקר מישהו או לחנות או אוכלים אוכל טעים, אבל אפילו. האירועים האלה הפסיקו להביא מספיק סיפוק. זאת אומרת שאתם לא מרגישים מצב של אושר עמוק. סיפוק, שמחה, הרמוניה. התחושה היא שהחיים שלכם הם כוס מלאה. כן או לא. הגעתם למצב של תשישות עמוקה. כשאתם רוצים לעשות איזשהו בחירה, למשל, לקבל החלטה. ללכת יאנשהו או לא ללכת. אולי לקיים אינטראקציה עם מישהו או לא. מה לקנות ומתי לקנות ואיפה לבזבז כסף. קשה לכם לקבל החלטה, כי לרוב אתם לא בטוחים אם זה מה שאתם צריכים או לא. אומרת שאתם כאילו איבדתם את האמונה בעצמכם ובעולם שסביבכם. והחוסר אמון הזה מעורר תחושה איזשהו רוגז קל או בלבול וחוסר רצון לעשות משהו או לקיים אינטראקציה עם מישהו. כן, לא. כשאתם הולכים לחנות לקניות, בין אם זה מזון או מוצרים. שימוש יומיומי, זה יכול להיות בגדים, מכשירי. אתם לא נהנים. מהבחירה, זה בעיקר מעצבן. אתכם שאתם צריכים לבחור מתוך כמות גדולה של אפשרויות שמוצעות. אתם מתעפים מהתהליך. ואתם חווים כל פעם. חוסר לימון, מוחשי במה שאתם רוכשים. זה נכון לגבי מוצרים לא מוכרים. כי הניסיון שלכם אומר שמאחורי עטיפה יפה, או שההצעה התאימה יכולה להסתיר שקר. לכן, ההנאה מרכישה מהמוצר שרכשתם יורדת, או שאתם לא מקבלים אותו בכלל. כן או לא. אתם מדברים עם חברים, קרובים, מכרים, קולגות רק בעניינים של עבודה. כי יש לכם לוח זמנים כל כך עמוס, ואתם כל כך עסוקים. באחריות החברתית שלכם בצורה של שירות עצמי, משפחה, עבודה. מה? שומע. בתקשורת פשוט חסרה לכם אנרגיה וזמן. ומכאן נובעת ההרגשה שאתם חיים באיזו קופסה קטנה, שאין ממנה מוצא. כן ולא. אתם מעדיפים להירגע לבד. אולי שוכבים במיטה או יושבים בכיסא נוח. כשאתם גוללים מידע ברשתות החברתיות, קוראים פוסטים חדשותיים או צופים בתכניות קומיות. במקרה הטוב אתם לומדים חומרים מועילים על התפתחות אישית או שיפור מיומנויות מקצועיות. מה ממלא את הזמן הפנוי שלכם, שמשתחררת מעבר לגבולות. אחריות חברתית סטנדרטית. כן או לא.
הצטבר לכן. כמות עצומה של עייפות פנימית. אתם כאילו איבדתם. אתם כאילו איבדתם את התמיכה, כאילו רצתם הרבה זמן. לא הגעתם מקום, וההרגשה הזו, שאתם לא מגיעים לשום מקום, הביאה אתכם למצב של אכזבה. שזה משפיע על המצב הכללי שלכם. וזה, בתורו, מביא לכך, שכל בוקר לכם יותר קשה לקום מהמיטה ולצאת ליום הנוכחי, כדי איכשהו לחיות אותו, איכשהו להתמודד עם מה שהיום מציע. איכשהו לחפש בתוככם מוטיבציה, לעשות עוד צעד לקראת העתיד שלכם, שהוא עכשיו לגמרי לא ברור לכם. שאילו שיש שם קדימה, אין כלום, רק תהום. וכל האפשרויות שהיו אפשריות עוד אתמול. היום התפזרו, כמו אשליה, כמו מירש במדבר, אליו רצתם ולא הגעתם. כי המירש הזה כל הזמן התרחק ובסופו של דבר הפך לה. שום דבר. כן, הוא לא. ועוד סימן אחד. איזה? אני ממליץ לחפש בתוככם את המתח, המצטבר הזה של ההתנגדות. זאת אומרת, כיום לרוב ההצעות שהחיים משדרים לכם בצורה של הצעות שיווקיות, כמובן. זה משהו לקנות איפשהו, לרכוש, להצטרף לקהילה כלשהי, ללכת להכשרה כלשהי. זה כנראה מעורר בכם תגובה של לא, דחייה, תסכול ואפילו כעס. לפי ההרגשות שלכם, כל מה שהחיים מציעים לכם עכשיו. נראה שזה לא עובד. ואתן לא רוצים יותר להשתתף בזה. כן או לא. עכשיו תסתכלו על כל השאלות עליהם עניתם, וספרו כמה פעמים כתבתם כן, וכמה פעמים כתבתם לא. יש לכם. אם ברשימה הזו, כן, מופיע יותר. מ-50% מהפעמים. אז אני מברך אתכם. אתם מדהימים, אתם נמצאים במצב הנכון שייתן לכם את האפשרות ללכת קדימה. לשנות משהו בחיים. למה? אני אסביר. וזה לא סיפור על חשיבה שלילית. זו סיפור על איך אנחנו לומדים לבדוק את המצב שלנו ברמה של הגוף. כשאנחנו מרגישים איזו אנרגיה יש בגוף שלנו. איזה מצב רוח קבוע. אנחנו חווים בו שוב ושוב. כשאנחנו קובעים בכנות את הנקודה שלנו, א', אלו שכתבו, ברוב המקרים לא. כמו, לא, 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 אין לי את זה, ואין לי את זה, ואין לי את זה. תגילו את הסרטון החובה. ופשוט, תחשבו על זה ותבדקו את עצמכם. למה? אני רוצה להגיד לכם שהיום המציאות היא כזו שין. במרחב עצמו של המדינה. מדינות סאולה, באופן כללי, הצטברה כמות מספקת של אנרגיה שלילית הרסנית, שמטרתה המשבר הבינלאומי החברתי, הכלכלי, הפוליטי, הביא את הפירות שלו, את הדיבידנדים שלו. על זה עבדו התעמולה, על זה עבדו הנסיבות, על זה עבד הזמן עצמו. הגיע הזמן לשינויים. וכדי שהשינויים האלה יהיו אפשריים בחברה, החברה צריכה להגיע לאיזו גבול.
זה צריך להגיע לגבול שבו הוא צריך לעשות בחירה פנימית. והבחירה הזו אפשרית רק במצב מסוים. והמצב הזה מושג בזכות האנרגיה הפולשית הכללית שהצטברה במרחב. אז ככה, עכשיו במרחב הצטברה אנרגיה פולשית מאוד, חזקה, שמפרקת את מערכת הערכים הישנה, את מערכת האוריינטציות הישנה. כאילו שלוקחים מאיתנו את התמיכה הפנימית, שלוקחים מאיתנו את התקווה הפנימית, שעדיין, אולי, עדיין יכול להשתנות, עדיין יכול להצליח. ולכך נותן לנו את האפשרות לעבור למצב הבא. החוויה של החיים שלך, מצב הרבה יותר פרודוקטיבי, הרבה יותר אחראי, הרבה יותר משאבי, שאנחנו קוראים לו מתח עמוק ויציב. אם אתם נמצאים במצב של מתח, ממש עכשיו, המתח הזה כבר מספיק בולט, כבר מספיק מורגש, אתם חווים אותו ברמה של הגוף באופן קבוע. אז אתם מוכנים להזדמנויות שין. שנה זו הכינה עבורכם את המגמות שלה. וזה, בתורו, יאפשר לכם לשנות את חייכם בהתאם לצרכים שלכם. ותאמינו לי, התמונה של החיים שראיתם פעם, כמשהו טעים ומבטיח עבורכם, היא לא תשתנה. היא גם תישאר במוח שלכם, כמו. אז, לאן אתם הולכים בחיים שלכם? למצב של רווחה, עושר, הרמוניה. אבל, המציאות משתנה. הסיכויים משתנים, הטרנדים עצמם משתנים. איך זה יושג? זה יקרה לגמרי אחרת, לא כמו שהיה קודם. וכדי שתוותרו על המודל הישן. אינטראקציות עם עצמכם בעולם. אתם צריכים לאבד את התקווה שהמעשים שלכם עכשיו יביאו לתוצאה אחר כך. לכן יש כל כך הרבה אכזבות, כל כך הרבה מתח, כל כך הרבה דחייה, כל כך הרבה חוסר רצון לשתף פעולה, כמו עם החיים, כך גם עם אירועים, סיטואציות, נסיבות, עם אנשים. יש כל כך הרבה קונפליקטים פנימיים. הרבה. לא רצויים, לכאורה, מצבים פנימיים, שגורמים לכם לאי נוחות מסוימת, יכאב נפשי מסוים. ועכשיו, אנטי-טרנדים וטרנדים של 2025. ואני אותם. החלטתי להדגיש 3 ידועים. הרגשות שאנחנו יכולים לקרוא להם במילים תקווה, אמונה, אהבה. הטרנד של שנת 2025 הוא אהבה. תקווה היא אנטי-טרנד, ואמונה היא מצב מעבר. ועכשיו אנחנו ננתח אותם יחד, כדי להבין איך הם מתבטאים בחיים שלנו. איך הם משפיעים על החיים שלנו ואיך להיכנס לטרנדים של 2025, כדי לקבל את כל ההזדמנויות של השנה. אז תקווה. מה זה המצב הזה ולמה זה אנטי-טרנד? בואו נחשוב קצת יחד על הנושא הזה. תקווה זה מצב כזה, כשאנחנו משהו רוצים. יש לנו הנחה שזה יכול לקרות לנו. ואולי זה לא יקרה. זה, אתם יודעים, כמו אני אנסה לעשות את זה, ואני מקווה שזה יצליח לי.
זה שונה ממצב האמונה, כשאני אומר, אני אעשה את זה, וזה יצליח לי. כשאני אומר שאנחנו תמיד מגיעים לאן שאנחנו מכוונים. אז, תקווה. זה שאנחנו לא מכוונים לשום מקום. אנחנו לא יכולים ללכת בשני כיוונים בו זמנית. זה קורה כשאנחנו קופאים בנקודה מסוימת, עושים פעולות, אבל הפעולה הזו לא מובילה אותנו לשום מקום. כי אנחנו עדיין פשוט מקווים. וכדי שבחיים שלנו משהו יתחיל לקרות, מאוד חשוב לנו לאבד את התקווה. תקווה, שהכל ישתנה לטובה. את התקווה שהכל עוד יסתבר. את התקווה שמשהו יקרה. באופן מפתיע, זה קורה מעצמו. בתנאי שאני אעשה משהו, ובדיוק כמו שעשיתי אתמול, באותו אופן. מקווים לתוצאה אחרת. אם אתם, עכשיו. האם אתם מבינים בבירור שהגענו לרגע הזה בזמן? כששיטות ישנות כבר לא עובדות, בכלל לא עובדות. כל השאיפות הישנות. מערכת הערכים, הכיוונים, כל התמונות של החיים. כל המאמצים שלנו, שלעולם לא השקענו, איכשהו השקענו, במשהו השקענו, ושהיו לנו תוצאות בעבר. היום התוצאות לא מביאות שום דבר. הגענו לנקודה שהזמן הישן ביקש להפסיק להתקיים. והתקווה כאן לא תעזור. התקווה צריכה למות. יותר מזה, אנחנו עכשיו נמצאים ברגע הזה בזמן, שבו סביבנו יש הרבה אנשים שטובעים. ואנחנו בעצמנו נמצאים במצב, שטובעים, אנחנו טובעים בבעיות שלנו, בקשיים, באי סדרים, בקונפליקטים פנימיים וחיצוניים. אנחנו טובעים במערכות יחסים, אנחנו טובעים בחוסר יציבות כלכלית, אנחנו טובעים בפחדים שלנו, בחסים, בתלונות. אנחנו טובעים בספק. ואם אפילו עכשיו אנחנו לא טובעים, או איכשהו מתמודדים עם מה שקורה. אז אלה שטובעים סביבנו, שאנחנו מנסים להציל בנוכחות שלנו, במאמץ שלנו. ינסו למשוך אותנו לתהום, כי מי שטובע בפחד שלו, בפניקה שלו, מה הוא עושה קודם כל? אותו, מישהו מנסה להציל, הוא מנסה. להיאחז בו, ולמשוך אותו, יחד איתו למטה. באופן לא מודע לחלוטין, כי הוא לא יודע מה לעשות. הפחד. אך הייתי תופס את שלו, ולכן הוא יוצר את המצב הזה. אגרסיה כלפי מי שמציל אותך. וכיוון שאנחנו נמצאים בסביבה שבה יש יותר אנשים שטובעים מאשר כאלה שיכולים להציל, וכאלה שמחזיקים מעמד. אם אנחנו איכשהו שוחים או מחזיקים מעמד בביטחון, אז הסביבה עצמה קובעת את המצב הכללי של החברה. כי רוצים או לא, אנחנו מהווים שלם אחד. זהו, שדה אנרגטי מסוים. זו סביבה מסוימת שבה יש לנו מקום להיות. ובסביבה הזו, בין האנשים יש הרבה תקווה. שזה בעצמו סימן, יכך שאנשים בקושי מסוגלים להתמודד עם המצב. כי הם לא לקחו על עצמם אחריות. בשבילה, הם עדיין מחכים שמישהו יגיע, איזה מושיע שיציל אותם. ואין זה משנה באיזה דמות הוא יופיע, בדמות ישוע או בדמות השלטון הפוליטי. שצריכה לקבל החלטות פוליטיות מסוימות, להראות רצון פוליטי. ואיכשהו לבנות את כל זה.
אני יכול לאכזב אתכם. לא יהיה מושיע. והצלת. התובעים היא עניין של התובעים עצמם. ולפני שמצילים מישהו, קודם כל צריך לצאת בעצמך ליבשה. וכדי לצאת ליבשה, צריך להכיר בעובדה של המצב הנוכחי שלך ולהבין שהמצב הנוכחי שלך. לא, תלוי, בך במלואו. אתה חלק מהסביבה שבה אתה נמצא, והסביבה תמיד חזקה יותר מהרצון. זה כמו זרע שנמצא באדמה, הוא לא יכול להתנגד לאדמה, הוא לא יכול להתנגד לתהליכים שהאדמה יוצרת עבורו, לתנאים. היא יכולה, איכשהו, להתבטא בתנאים האלה, אבל להתנגד לסביבה זה בלתי אפשרי. בדיוק בגלל זה עכשיו רובנו מבזבזים כמות עצומה של אנרגיה. כדי להתנגד להתפוררות שלך, כדי לא לאבד את שמותך. כדי להתנגד לאותם טרנדים ומגמות שישנם במודל הישן של החברה. והם כולם מדווחים על תהליכי התפוררות האישיות. ברמת הקונפליקטים הפנימיים. קונפליקטים חיצוניים קודם כל בתוכך, אחר כך עם בן הזוג, עם המשפחה. זו כלכלה, זו פוליטיקה, זו סביבה חברתית. היא אצלנו די אגרסיבית מלאה בקונפליקטים. ואם זה היה טרנד של שנת 2024 ועד אז בשנת 2025. זה אנטי-טרנד. ואלה שימשיכו לנוע בטרנדים האנטי-טרנדים האלה. אין תקווה שהכל ישתנה. באותו זמן הם ינסו בכלל כוחם לחזור על אותן פעולות שחזרו אתמול. בסוף השנה יגיעו למצב הבלתי נמנע של חיי חורבה. בצורה של חייהם. בצורה של האישיות שלהם. וזה יהיה סוף עצוב. סוף עצוב ואולי התחלה של חיים אחרים. אבל חיים אחרים גם מתחילים כאן, ואולי עדיף להתחיל אותה, כאן ועכשיו, שנה הזו. נותן סוג כזה של הזדמנויות ועבור זה עוד פעם. כן, אנחנו עושים אבחון עצמי ומודים לעצמנו בכנות שאנחנו נמצאים איפה שאנחנו נמצאים. ובעבורנו זה עכשיו התנאים הטובים ביותר. וכן, אנחנו מאבדים תקווה שהכל ישתנה יתמוסס. זה יקרה. למצב שאנחנו צריכים. ושוב נחיה באושר. נלך לעבודה בשמחה. נגדל את הילדים שלנו ופשוט נחיה, כמו שחיינו קודם. לעולם לא נחיה שוב כמו קודם. התקווה צריכה להיאבד, היא צריכה למות. כדי שהמצב הבא יופיע. והמצב הבא נקרא אמונה. כשאנחנו מאבדים תקווה, אז מאוד חשוב לנו למצוא אמונה. תשומת לב, שאלה, במה צריך להאמין? כדי שהשנה הזאת תפתח בפנינו דלתות של הזדמנויות, חלונות, הזדמנויות כדי להיכנס לטרנדים של השנה. על איזו מערכת ערכים וכיווני פעולה. מה להנחות השנה? כדי לא לטבוע יחד עם אלה שלא רוצים להכיר בעובדה שהזמן הישן. מודל של אורח חיים שבא אלינו מהעבר של המאה ה-20. מגמר יחד עם המאה ה-20. והתקופה המעברית גם מגמרה. דווקא בגלל זה לרוב האנשים עכשיו. עם אנרגיה חיים, אין פנימית בוהקת, טעימה. מוטיבציה. כל יום להתעורר ולצאת עם מצב רוח טוב לחיים. דווקא בגלל זה עכשיו אנשים הולכים עם עיניים עמומות, במצב רוח מאוד בינוני, מדוכדך, ומתרגשים רק שקורה משהו לא שגרתי בחיים שלהם.
בגלל זה. כל יום אנחנו מרגישים שבתוך אותנו, כאילו משהו קבע. אותו אש חיים, אותו נר שהחזיק אותנו, נתנה לנו מצב רוח, שמחה, רצון לחיות, ללכת קדימה, להשיג, לבצע, לכבוש. אז, איך לעבור למצב? אמונה, במה להאמין, ועל מה להתמקד. מה ייתן כוח, מה ייתן? הרבשתה, אש החיים בתוכנו, שתביא לחיים שלנו אנרגיה. אני אספר בסרטון הבא. שתמצאו בערוץ הטלגרם שלי, הגיע הזמן להתעורר. ההמשך, שם, קישור, בתיאור.